עכשיו זה כבר כאן. רדיו קול אחר גאה להציג, הרדיו הוויזואלי הראשון בישראל. בגרסה מלאה ובלתי מצונזרת. קליפים, כותרות, מידע וכתבות. הכל בשידורים חיים מצולמים מהאולפן. בפורמט רדיופוני. ויזואלי. חדיש וייחודי. מלא ובלעדי. רדיו קול אחר, 106 FM. להתחבר לרדיו. להתחבר לרדיו אחרת. שלום לכולם, אתם שוב איתנו על רדיו 106 FM, רדיו קול אחר, בתוכנית כל מה שחם בקמפוס, ואנחנו שוב כאן לספשייל מיוחד של מה יהיה לנו השנה בקמפוס באריאל. אז יהיו הרבה דברים מעניינים, תוכנית חגיגית, נדבר עם אלי הרשקוביץ' שיספר לנו קצת על מה האגודה מתכננת לנו, ועוד כמה דברים מעניינים שיהיו בהמשך. והפעם אנחנו פותחים את שנת הלימודים בהמון המון כיף, נדבר על כל מה שצפוי לנו באירועי פתיחת השנה, ונזכיר גם את מה שהיה שנה שעברה, אירועי יום הסטודנט 2015. אלפי סטודנטים באריאל רכשו כרטיסים מסיבה, סליחה, בתכנון היו הפעות רבות, אתניקס, מסיבה אל תוך הלילה שהייתה אמורה להתנהל, והכל בהנחיה של גדי וילצ'רסקי, שאנחנו אוהבים אותו מאוד כאן בקמפוס. מה קרה? אז קצת אחרי השיר עם יש אלוהים של להקת אתניקס, האירוע נקטע באכזריות על ידי משטרת אריאל, שאמרה ומסרה שיותר מדי כרטיסים נמכרו וההבטחה לא הייתה מספיק טובה. אז בוא נקווה שהשנה האגודה כן תשנה את פניה וכן תיתן לנו להאמין בה במשהו חדש שהיא עושה. אז נמצא איתנו על קו הטלפון אלי הרשקוביץ, סטודנט לעיתונאות בשנה שלישית ללימודיו וחבר פעיל באגודת הסטודנטים, שיספר לנו סוף סוף מה האגודה מכינה לנו. שלום אלי. שלום, מעניינים. שלום אלי. שלום. מה קורה? בסדר גמור, מה שלומכם? מצוין, אז מה באמת האגודה מתכננת לנו להשנה? נתחיל צעדים קטנים קודם כל, כי האגודה במשך כל השבוע תמיד פועלת לדברים קדימה. אז קודם כל יש לנו לצפות למסיבת פתיחת שנה שתתקיים בשלישי בנובמבר שבוע הבא. אוקיי, מה מצפה לנו במסיבה? למה אנחנו מחכים? זה הולך להיות נטו מסיבה, די-ג'יים מאוד ידועים בארץ, אני לא זוכר את שמם כרגע. חבל. מדובר באירוע מאוד חגיגי, מאוד מתוכנן היטב, ועם הסעות הלוך חזור מאריאל וחזרה לאריאל, שתייה מוזלה. מוזלת. הכל מתוכנן כמו שצריך, וזה לא... האירוע פתיחת שנה אמור להיות יריית פתיחה, כאילו מכאן אנחנו רק ממשיכים הלאה. מה התכנונים קדימה? זאת אומרת, גם יש איזושהי הרגשה שאתם חייבים לפצות אותנו על מה שהיה גם בפורים שנה שעברה וגם ביום הסטודנט, יש איזו הרגשה שמחכים למשהו גדול ותולים הרבה תקוות. עד נכון, ולכן גם האירוע מתקיים בתל אביב. והאירוע מתקיים גם בתל אביב וגם מי שמפיק את המסיבה, כי פעם שעברה ביום סטודנט, המפיק, אני לא יודע אם אתם מחוברים, אבל המפיק הוא זה שפישל בגדול, והוא לא נתן את האישורים כמו שצריך למשטרה, ולא שיתף פעולה כמו שהוא היה צריך. הבנתי, אז ההפקה הייתה הבעיה. אין מקום לטעות, כן, הפעם המפיק של המסיבה פתיחת שנה זה המנהל, הבעלים בעצם של הנגר 11 בתל אביב, ששם מתקיים את המסיבה. הבנתי. ובהמשך, מה? כן, כן, אני שומעת, בהמשך. ובהמשך, כאילו, עדיין עובדים כל שבוע בפני עצמו על עוד אירועים, וגם אם יש כמה דברים, אני לא רשאי לספר עליהם, כי גם אפקט ההפקה, וגם יש הרבה דברים שהם עובדים כרגע ולא סגורים. הבנתי. וככה שאלה מכל מגמת תקשורת, נקרא לי זה ככה, לדורותיה ובעיקר שנה ג', האם אתה מתכוון לרוץ לאגודה השנה?
אני אגיד לך את זה במשפט. תגיד כן, מה זאת אומרת? אנחנו מחכים לזה כבר 3 שנים. אבל זה תלוי אם אני אמשיך לתואר שני. הבנתי. אם אני אמשיך לתואר שני, אז הדרך סלולה. אם לא, אני צריך לעשות חשב מסלול מחדש. תודה רבה, אלי, המון תודה. שיהיה בהצלחה, ואנחנו מחכים בקוצר רוח למסיבה. בכיף. יאללה, ביי. ביי, להתראות. טוב, אז ככה ברוח הדברים של אלי אנחנו מקווים ומצפים לטוב למסיבה הגדולה והמובטחת באנגר 11 עם המון אמנים שווים, הופעות גדולות וכמובן מגיע לנו סוף סוף ליהנות אחרי לצערנו הדברים הכושלים שקרו בשנים האחרונות. אז נגיד תודה קודם כל הטכנאית שלנו שיר כהן, המפיקות חן טובול ויעל חמו, נועה חמימה במאית, עורך בן כהן, סיג'י נופר סלומון ו ניפרד כמובן בברכת שנה טובה ומוצלחת לכל הסטודנטים באשר יהיו, בעיקר פה באריאל, ויאללה חיוכים, להתראות.